שלום לכולם, כמה טוב לראות אותי. הסיפור שאני רוצה לחלוק איתכם איתו היום הוא נוגע לשלושה חברים, צרפתי, רוסי וקורדי, שהחליטו לפרוץ לבית בסביון. כי הם רצו הרבה כסף, אתה יודע, הם רצו לעשות מכה, כמו שאומרים. והם פרצו לבית, ובאמת תכננו איזה טוב, אבל אתה יודע, בסופו של דבר הגיעו המשטרה. אז כל אחד מהם, אתה יודע, כאילו ניסה להסוות שהוא היה מעורב במעלל. והצרפתי, אתה יודע, במטבח שוטף כלים. באים השוטרים, רואים את זה שוטף כלים, שואלים אותו, מה אתה עושה? הוא אומר, אני שוטף כלים, כס כליה. אז רואים, אין כפפות, אין סבון, צ'יק, עוצרים אותו. ממשיכים לחפש, פתאום נכנסים לחדר כביסה, רואים את הרוסי, אתה יודע, מכניס בגדים לתוך המכונת כביסה, אז שואלים אותו, מה אתה עושה? אז הוא אומר, יחדשו, אני עושה כביסה. פותחים את הקופסה, אין מרכך, אין אבקה, עוצרים אותו. ואז ראו עקבות של שלושה אנשים, לא מוצאים את השלישי, מחפשים בכל הבית. ואז פתאום הם רואים שהעקבות מובילות לחצר. והם יוצאים לחצר, ובחצר עומד חמור. אז הם מסתכלים כזה מאחרי החמור, אחרי הוא מתחבא הקורדי, שואלים אותו, תגיד לי, מה אתה עושה פה? הוא אומר להם, לא יודע, לפני שתי דקות נולדתי.